אנחנו אומרים דרשה לפסח. המסות הגדולות אשר ראו עיניך באותות והמופתים, ביד החזקה אשר הוציאך אדוני אלוהיך, כן יעשה אדוני אלוהיך לכל העמים אשר אתה ירא מפניהם. יש לנו הבטחה שכל מה שראינו במצרים כך יעשה לכל העמים שאנחנו יראים מפניהם. אנחנו רגילים לשמוע מפי אנשים שאם היה עושה הקדוש ברוך הוא ניסים לנו היום כמו שעשה לאבותינו, אז גם הם היו עבדי השם כמונו, כמונו. לאמיתו של דבר, טעות, טעות גדולה מונחת במטלה הזאת. כי באמת בכל יום ויום נעשים לנו ניסים גדולים ונוראים שאיננו יכולים לעמוד עליהם בעיני בשר. בעיקר בגלל שהתרגלנו לטבעיותם בכל דבר. גם דבר שהוא באמת כל כולו נס, וברור שהוא נס, הוא מוטבע בטבעת הטבע. כמו ששרים. חכמים, זיכרונם לרק קדושים, תקנו בתפילה על ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך שבכל עת. איך קוראים? על השקר הם לא יגידו חכמים, נכון? ואם אומרים שבכל עת ובכל רגע אנחנו עוברים נפלאות וניסים, הם ראו בעיניהם המאירות ניסים בכל יום ובכל שעה. אנחנו לא רואים. מפני שכל הניסים מתרחשים בעולם, אנחנו כבר רגילים להטביע עליהם חותם טבעי. כי בכלל בעולם הגשמי הזה לא ייתכן שיהיה נס. בכלל בעולם הגשמי הזה לא ייתכן. כי לא יראה אני האדם וחי. אם אתה תראה נס מופשט, זה כאילו אתה רואה את השם. כאילו, כי ברור לך שאין פה טבע, זה גילוי ממשי. לכן כל נס מעוטף בקצת טבעיות, כי רוחניות מופשטת בלי עיטוף טבעי, היא מן הנמנע בעולם הגשמי והחומרי הזה. היו יוצאי דופן שנזכיר אותם, אבל בדרך כלל זה כך. גם במצרים לא כולם הכירו בנס. היו ניסים גדולים שאנחנו משתוממים, שברור לנו שאם היינו רואים אותם, היינו הופכים להיות אנשים שהם מלאכים. כי הכל היה נס מעוטף. מתי הכירו בהכרה ברורה שהדבר יוצא מגבולות הטבע והוא מהשם לבדו? בשעה שעמדו על הים, ככתוב, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. אז הגיעו למדרגה הגבוהה ברוחניות והאמינו שכל מה שנתרחש במצרים, רטרואקטיבית, זה הכל היה מהשם ולא באורח טבעי. הרב, אלה שלא האמינו כבר מתו במוקד חושך. וזה מה שאמרו חכמים זיכרונם לברכה. כשנגלה הקדוש ברוך הוא על הים, הם הכירו תחילה. ואמרו, זה לי ואנבאו. מצביעים בעצם. כי מקודם גם הם חשבו. מה שבא מלאך אל הילדים בשדה, והביא להם שני עיגולים, אחד של שמן ואחד של דבש, הרי הייתה גזירה להרוג את כל הילדים. אז הנשים היו יוצאות ללדת אותם תחת התפוח, תחת העצים, והיו מניחות אותם שם, וחוזרות, כי מחר יש להם עבודה, עבודת פרך. נו, והיה בא מלאך והביא להם שני עיגולים, אחד של שמן ואחד של דבש. ומה שהמלאך היה מנקה אותם ומשפר אותם כחיה, כמיילדת זו שמשפר את הבלד, שזה הכל טבעיות. הם חשבו זה טבעי, כי זה ככה היה כל יום. הם חשבו זה טבעי. כי על כל נס יכולים לטעות שהוא טבע. אבל על הים כבר הכירו ברורות. והייתה התגלות אלוהית, וכבר ידעו כי הקדוש ברוך הוא שנתן להם את הדבש לנהוג בשדה. בזה אפשר לבאר מה שהמצרים אמרו בים. כי אדוני נלחם להם במצרים.
המצרים גם הגיעו בסוף להכרה. למען ידעו מצרים, לקדוש ברוך הוא חשוב לפני שהם ימותו המצרים שידעו את השם. ובאמת המצרים על הים אמרו, כי אדוני נלחם להם במצרים, השם הקדוש שם הוויה. לכאורה ירין לומר, כי אדוני נלחם להם בים. למה? כי הוא עושה להם דרך הצלה. אבל ייתכן לומר כי במצרים חשבו המצרים שהכל הוא טבע. מתי כאילו גם הם אל נכון שגם כל מה שהיה מצרים היה ניסי ולא טבעי? ושהכל רק מהקדוש ברוך הוא ולא מפלאי הטבע? את זה הכירו רק כשבאו אל הים. ואז התחילו להודות לשם, כי השם נלחם להם במצרים. והקדוש ברוך הוא עצמו נלחם לישראל אף במצרים. רק אז הם הבינו. גם קריעת ים סוף עצמה, שהיה נס גדול ביותר, היה מקום לטעות בה. למה? אפשר לטעות שהיא טבע. כי נתייבשו באותה שעה כל היאורים בעולם. ומי יודע שבשביל זה ישראל נעשה נס שיעברו את הים? מי יודע? אם אתה רואה תופעה בכל העולם שמתייבשים היאורים, אז מה אתה אומר? מה פתאום תולים את זה ישראל בעצמה? בכל העולם התייבשו היאורים. זה מקרה טבעי עולמי. אחר שנתייבשו כל המים שבעולם ולא רק בים סוף. כך מצינו גם אצל שרה אמנו. כשהיה נס והשם פקד את שרה בתשעים. חכמים זכרונם לברכה אמרו שנפקדו כל העקרות שבעולם באותה שעה. אם כן, מאיכן אפשר לדעת שזה בשביל שרה? רק יש הבדל. אצל שרה נאמר לה מראש שיהיה. והיא בת 90, דבר שלא היה בעולם מעולם. שבת 90 שמעולם לא ילדה תלד. ובכלל לא היה לה רחם. ועוד כמה וכמה. אבל מה יגידו אנשים? מה אכפת לי? זה נהיה תופעה, לא יודע. זה מזג האוויר כזה ש... בתאריך כך וכך כך זה קורה. אולי גם זהו דבר טבעי כללי אחרי שכל העקרות נפקדו. זה דבר שנתבהל למעלה שאין נס מופשט בעולם הגשמי וכל נס עטוף קצת טבעיות. זה מה שאמרנו, זה היסוד. ומצאתי מפורש כדברנו בספר החינוך במצווה קוף למד ב' וזה לשונו, אש תמיד תוקד על המזבח. משורשי המצווה, ידוע הדבר בינינו, ואצל כל חכם, כי ניסים גדולים אשר יעשה האל אל בני אדם בטובו הגדול, לעולם יעשה דרך סתר. ונראים העניינים נעשים קצת כאילו הם בדרכי הטבע ממש, או בקרוב לטבע. כי גם בנס קריעת ים סוף, שהיה נס מפורש, כתוב שם, יולך השם את הים ברוח קדים עזה, ברוח קדים עזה כל הלילה, וישם את הים לחרבה ויבקעו המים. אז מה אתה יכול לתלות? ברוח הקדים, רוח מזרחית, היא עשתה. כן, אבל רוח לא יודעת לעשות 12 שבטים, היא גם לא יודעת כמה שבטים יש. לא, זה אפשר לסדר. להבש את הפיצה, להבש את הזין. והמשכילים יבינו כעניין סתר זה, למה הדברים מוסתרים למעלת האדון ולשפלות המקבל. כבוד השם, אסתר דבר. הקדוש ברוך הוא זה לא כמו השוויצר, בעולם הזה שכל חרטא שהוא זה, והוא עושה מזה... אני עשיתי. כן. חלמתי. כן, הילה וזה, וכאילו איש מופת ואיש ניסי ואיש ככה ורוחני וכל מיני. זה מקובל גדול. ומזה העניין ציוונו, הקדוש ברוך הוא שימו להם, להבעיר אש על המזבח, אף על פי ששם יורד אש מן השמיים. למה? כדי להסתיר את הנס. אם לא היה הדיוט בא ומדליק את האש על המזבח, היו רואים שהאש דולקת מעצמה.
בזמן הקורבן היא הייתה הרי קבורה. כל הזמן הייתה. אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. אז אתה בא להדליק, יש אש. אז אתה רואה שבו יש אש. מה זה משנה? אז אתה מוסיף כאילו, בשביל להבעיר עוד עצים. אה, אתה מוסיף על ה... אז זה כדי להסתיר את הנס. עכשיו שתבינו. הרי זה נס שאין כדוגמתו, הם שם כל הזמן, כל הזמן האש דולקת, והיה שם מזבח. הנחושת, והנחושת לא נמס. מה זה לא נס? וגשם אף פעם לא קיבלת עצי המערכה, כי אין גל. ויורד גשם אף פעם לא קיבלת עצי המערכה, מה זה לא נס? ועשן היה מתאמר כל הזמן? עמוד. עמוד, עשן. ואף פעם הרוח לא יכולה להטות, זה לא נס. ספור לא עודרך. וכולי וכולי. 10 ניסים שנעשו במקדש. ולפי הדומה, שהאש היורדת לא הייתה נראית בירידתה, למה? מן הטעם שאמרנו, להסתיר את הנס. חוץ מיום שמיני של יום המילואים שלמדנו בפרשה אתמול, בשל גדעון שירדה אש, ומנוח שזה הייתה אש שנראתה. עד כאן לשון, בעל החינוך. כדי להבין בנס שהוא נס, וכדי להשיג את ההפשטה הניסית מהעיתוף הטבעי שבכל נס, בשביל זה צריכים חוכמה יתרה. להבין את המהלכים בתוך הבריאה, ומה הקדוש ברוך הוא מכוון בכל דבר, זה ניסים. כל זה צריך חוכמה יתרה. כדי למחון את הנס להכירו צריכים הסתכלות רוחנית. לא הפרטים הגשמיים, החושיים, הם הפרטים שיקבעו מה קרה ולמה. אלא עומק הדבר הרוחני שנמצא מאחורי כולנו. בעיקר העיקריים זה שזקוקים לאמונה עמוקה. יש לך יתוש פה על הדבר, כן. אתה יודע, הבא נותן זריקת הרדמה. אני יודע. כן. והוא נותן אותה לפרק זמן שהוא חונה עליך, אחרי שהוא מזריק לך את התחילות, אחרי זה הוא עוזב אותך, ואז זה משתחרר, ואתה מרגיש עכשיו את הצריבה ואת הכאב, וזהו, אבל הוא כבר לא נמצא שלום בית. זה גם נס. כתוב, ברצות השם, דרכי איש גם אויביו ישלים איתו, אלה יתושים וזבובים. זה אויביו של האדם. הם באים להציק לו. אז אם הוא שלם עם השם, אז הם לא יזיקו לו. צריך להיות בעל מדרגה כזאת. שמעתי בשם הגאון, בעל חידושי הרים, זכר צדיק וקדושה, שאמר, ויראו העם ויאמינו. אף על פי שהעם ראו, בכל זאת היו צריכים לאמונה. אתה שומע? אם רואים, מה צריך להאמין? אנחנו אומרים, מתי צריך להאמין? במקום שהשכל לא משיג, או שהעין לא רואה, או שהמציאות לא ברורה. שם צריך להאמין. אבל אם אני רואה, הנה יש פה כוס, אני צריך להאמין שזה כוס? אומרים לך, כן, גם מה שאתה רואה, אתה צריך להאמין. צריך להאמין. צריך להאמין. היום בימינו זה בכלל ברור, כי אפשר היום לתת לך מציאות כאילו היא לא קיימת. אתה רואה שאנשים יושבים מול המרקע, מול הטלוויזיה, אין שום דבר שם, ואתה משקיע את החיים שלך מול דבר שלא היה ולא נברא. והמציאות כאילו שראית היא משפיעה על חייך ותהלוכותיך ומחשבותיך בהתנהגות שלך ובעקבות זה, בעקבות הסדרה של כך וכך אתה כבר מתנהג אחרת, כי הייתה סדרה וראית את הסדרה וככה וככה. במקום סדרה, פרשת השבוע, יש לו סדרה שמסדרים אותו שם. ואז הוא משתנה ממה? מאי מציאות. ומאי מציאות הוא הופך למציאות. פנטזיות, חלומות.
אז זהו. אז אנחנו אומרים שעל מציאות כבר שרואים ממש עוד צריך להאמין. על אי מציאות זה בכלל סיפור. מי שמחונן באמונה כזאת, הוא רואה בכל יום ניסים גדולים. גם בזמננו רואים ניסים כל כך גלויים. איך הקדוש ברוך הוא מוסר רבים ביד מעטים. הרי כל מה שאנחנו רואים מסביבנו זה לא יאומן כי יסופר. לא יאומן כי יסופר. אנשים מזלזלים באינטליגנציה, מדינות מזלזלות באינטליגנציה של אנשים בודדים. אנשים בודדים יכולים לעשות מהפכות ולשנות את כל הבריאה, את כל היקום. בן לאדן השאיר את הרושם שלו בעולם, הוא כבר סולק מן העולם, אבל 10 שנים הוא טעה את העולם. הוא גרם נזקים אדירים, כולנו משלמים את הנזקים. כולנו בודקים אותנו בכניסה למטוסים, בודקים לנו את הנעליים, בודקים לנו את הזה, ועושים לנו ככה, ועושים שיקופים, ולא מאמינים בלאף אחד, וטביעות אצבעות, וטבעי פנים, וכל מיני דברים, וכולם חשודים מהחשודים, וזה לא עוזר. והוא הקים תאים, תאים, תאים בכל הארץ, מוסלמים. מוסרים את נפשם לפי האידיאולוגיה שהוא הפיץ וכו' וכו'. ותראו בן אדם אחד מה עשה. והנה עכשיו חטיפת המטוס הזה, וכנראה שזה מבצע טרוריסטי שהצליחו לעשות אותו יפה, וכנראה שראו שהם הסימולטור שהכין אותו בבית, כנראה תרגל שם טיסות כמו טיסות של מטוסי קרב, לרדת ל-1500 רגל ולעבור מתחת למכה. ואני נוטה להאמין שאם זה לא יתרסק, אז זה פשוט מאוד, כנראה רק מדינה יכלה לעזור לו כדי להסתיר את עצמו מן המכה ולעשות לו מיסוך. או שלימדו אותו לעשות מיסוך, או כל מיני דברים כאלה, משום שהוא יוכל לעבוד, ואז לוקחים את כל האנשים כשבויים, יפזרו אותם בכמה מקומות, הם יהיו מיקוח, ואחר כך ימלאו את זה במטען של חומר נפץ יכול להיות, ואז יהיה כמו שהיה בתאומים, אבל להתפוצץ על איזה מדינה או משהו כזה. יש אפשרויות רבות למה שקרה פה, זה דבר מדהים. העולם משתומן כמה שהוא כאילו מפותח ולוויינים ואומרים לך שקוראים נייר שאתה קורא, יודעים הכל, העולם חלול ועוד לא יודע כלום, בגורנישט ואנשים פשוטים, בודדים יכולים לעשות מהפכה ולשנות את העולם, ומעכשיו יוגבלו המטוסים ויצטרכו להזדהות במרחקים רבים וכו' וכו', ומטוסי חיל האוויר יוזנקו לכל מטוס חשוד, יהיה עכשיו לחץ. ולא ישנו את הטייסים וכל זה, זה בן אדם אחד. בן אדם אחד שהחליט, וזה הכל, והיום באינטרנט מעבירים את כל המידע, איך לעשות א' וב' וג' וגם פצצות מלוכלכות, ואטום קטן ואטום גדול, והכל. היום העולם לפני התרסקות. זה פוטין יושב לו שם רגל על רגל, ו... אומר למיסטר במבה, אתה רוצה ללכת נגדי? אתה חושב שאתה לא שמעת על הדוב הרוסי? אני דוב אני, אתה יודע, אתה אפילו לא קאובוי. פעם היה לכם אנשים, מנהיגים שהיו יכולים לאיים וזה, אבל אתה בובה, אתה בומבה, בומבה. אתה בומבה יכול להופיע. אבל אתה כלום, מה אתה מהם עליי שאתה תקעה ל-17 אנשים את הכסף שלהם? והם באמת הפחדת את רוסי, להתמוטט רוסי, זה ממש הפחדה. זה סנקציות שאי אפשר לעבוד בסדר היום. חוץ מהפגיעה, יעני, שאתה מדגדג אותי, אז הנה אני כבר אומר לך שאני הולך להעביר את קרים אלינו, וכבר יהיה מיסוי שם והכל יהיה בסדר. אז עכשיו במבה יעשה עוד כמה דברים, סנקציות איומות ונוראות, נו, והדוב הרוסי יפחד, אתם חושבים? כבר הסגן אמר שקוראים לו שגרעין זה דבר טוב, כי זה מונע התקפות, אז הוא כבר מוטט להם, אין בעיה, צריך להגיע לגרעין, נגיע לגרעין, פיצוחים לשבת, אני אשחרר לכם כמה, מה הבעיה? נראה שתעיזו, אין בעיה. העולם יכול להשתנות ברגע, ברגע. אובמה מגלה חולשה, העולם מזהה אותה, ואלה שחושבים שהם חזקים, כי הם למדו ג'ודות, והם ציידים הולכים ליער בלי חולצה, ויורים על ציפורים. אז זה, מה פירוש שאתה יכול לעלות? איך אתה יכול לעלות? אתם זוכרים את התמונה המפורסמת של סדאם עם הרובה, ככה במרפסת? בסוף, יתלו את הומות.
מה יצא דנדלו ככה מתחת לזה, טוב. מה קרה למעמר קדאפי, רואים את הפדיחות שלו ככה ביום האחרון, חפשית אותו מעזור. דר, דר, חרב, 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 דר, דר, חרב. חרבש עצמו עם מטריה, כמה מצחיק הוא. זה, זה, זה. לצנות, הכל לצנות. מוברק נהיה חולה, ועד שיהיה לו משפט שוכב, רק שקיבה עליו. איפה מורסי? איפה מורסי? עוד מה, סיסי, סיסי. סיסו בשמחות. אה, עולם מצחיק, אה? אתם מאמינים שאנחנו נמצאים פה? זה הניסים הכי גדולים. זה הניסים הכי גדולים. איי, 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 בעולם של שוטים כזה, תמיד לחיות ולעבור אותו? איזה מזל שיש לנו תורה ויש מצוות שאנחנו נעבור ברצינות. את מי שראוי לעמוד לפניו ולעבוד לפניו, איזה זכות זאת, איזה זכות. בשעה שאנשים יושבים, חושבים מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה, לחיות את ההווה, לנצל אותו, מה יהיה, מה יהיה. אז גם בזמננו אנחנו רואים ניסים כל כך גלויים, כשהקדוש ברוך הוא מוסר רבים יד מעטים, ומי שאין לו עיניים ולב להכיר בחינה כזו, גם במצרים לא ראה כלום. והרשע שואל, מה עבודה זאת לכם? איך לא יכול לשאול רשע? אתה היית במצרים, אתה ראית את האותות והמופתים, את הכל, איך אתה אומר, מה עבודה זאת לכם? כדי שהוא לא ראה כלום. עושים ידו ניסים, לא ראה כלום. איך אמר מר שמיר? אפילו יוסי שריד, יצא הנשמה שלו מהגוף, הוא אומר, כן, אבל זה לא קשור לקדוש ברוך הוא. העיקר זה לא קשור. מי אמר לך שיש הקדוש ברוך הוא? למה אתה אומר שזה קשור? אם אתה אומר שיש הקדוש ברוך הוא, זה לא קשור אליו. אתה סותר את עצמך, תגיד שאין הקדש ברוך הוא, תסגור את העניין. סותר את התיאוריה שלי. כן. לפי זה הרי ברור שהחסרון הוא בנו, כי בכל יום, ערב, הבוקר וצהריים עושה לנו הקדש ברוך הוא ניסים. אבל עקב המצב השפל שאיננו שלויים בו, תחו עינינו מרעות. להבין ולהכיר את הניסים הנגלים, ומכל שכן הניסים הנסתרים, שאף על הנגלים כבר התרגלנו לומר שהם טבע. אבל תדעו לכם כי ישרים דרכי אדוני, צדיקים ילכו בם ופושעים יכשלו בם. הצדיקים רואים, רואים. רואים ומבינים. אבל הפושעים גם רואים ולא מבינים. אז אם כן, המסות הגדולות אשר ראו עיניך, והאותות והמופתים, והיד החזקה אשר הוציאך, אדוני אלוהיך, דע לך, כן יעשה אדוני אלוהיך לכל העמים, אשר אתה ירא מפניהם במהרה מימינו. אמן. אמן.